הלו, אולי תיתנו לשמוע את הסרט. אני לא מסוגל לעמוד בפני יופי כזה, או כזה, או כזה. ואתם? אלק הוא אלקס ואסתר שפירה הגיעו לנתניה ב-2012 מחופי, שם התגוררו רוב ימי חייהם. כשנה וחצי לאחר מכן נפטר אלק בן 85 והוא משאיר אחריו אוצר בלום של עבודות פיסול בעץ, מעשה ידי אומן. הצטרפו אלינו לביקור בביתה של אסתר כדי לחשוף טפח מדמותו ומעבודותיו של אלק המנוח, עליהם שקד בסבלנות דיוק ואהבה. ברשותך אסתר, נשמח לשמוע איך נתוודה אלק לעניין הפיסול בעץ. האבא של אלק עבד במפעל שייש, שעשה מצבות וכו', והוא למד שם לעשות אותיות בשייש, וככה למעשה הוא התחיל את הנושא הזה של חריטה. זה אמנם היה בשייש, אבל אחר כך הוא למד, בתוך כדי הלימודים שלו התחיל להתעסק עם החריטה בבולי עץ, כי שייש לא היה לו וזה היה כבד והיה קשה. אז היה יושב, היה חורט קודם ביד, ולאחר שהוא היה כבר עורך דין וכבר היינו בחופית, אז הוא התחיל בצורה מכנית קצת יותר, גם יד וגם מכנית. את זוכרת אולי את עבודת הפיסול הראשונה בעץ? זה הוא עשה בכפר עתה, אני זוכרת את זה מצוין. אני הייתי בהיריון כבר עם הבת שלי, עם גילי, והוא היה רועש, אז הוא היה יורד למטה, יושב מאחורי הבית על איזשהו שק או איזשהו דבר, והיה חורט את זה ביד, כי הוא היה צריך גם קצת פטיש, קצת לרעוש. והוא עשה את זה, והוא היה סטודנט, לא היה כסף לשלם, והוא רצה למכור את זה, חשב שהוא יעשה דברים כאלה, והוא ימכור אותם. וניגש לחיפה, היה באיזה בית מלון, שהיה להם מין ויטרינה כזאת, בחוץ לדברים יפים של קרמיקות וזה, ושמו גם את זה, אולי מישהו יקנה. אף אחד למזלנו לא רצה לקנות. הסתדרנו איכשהו עם התשלום לאוניברסיטה איכשהו, וזה נשאר אצלנו. איך השיג אלק את חומרי הגלם לעבודה? זה היו בולים גדולים, זה מבולים גדולים ענקיים שהלך ואסף בכל הארץ, איפה שהוא מצא בול, קרטו עצים, ביקש רשות לקחת בול, הוא ייבש את זה, עטף את זה כמו תינוק בסמיכות, זה שהתייבש העץ. הוא שמח מאוד, מאוד שמח לעשות כל כלי וכל דבר היה אצלו, היה מלטף את זה כמו תינוק, תראה פה זה ככה חלק ופה זה ככה ישר, ואת מבינה, זה הטבעות האלה זה מתוך אותו גוש עץ, זאת הייתה אומנות מיוחדת. כל כמה שבועות או כל כמה ימים הייתי קמה בבוקר, תמיד ההרגל שלו היה את החפץ שהוא גמר, את זה שהוא גמר לעשות, והיה כבר, היה שם על השולחן, הייתי מתעוררת בבוקר ומוצאת עוד כלי אחד חדש על השולחן, תמיד הוא רצה לשמח אותי. אפשר להגיד, הוא עבד בערך עוד איזה שנה לפני זה, אנחנו כבר, הוא התחיל קצת לשכוח,
ואז אנחנו ביקשנו אותו שיפסיק לעבוד עם המכונות. אבל ביד, הנה, העבודה האחרונה שלו זה הדג הזה. תודה רבה, אסתר. ועל רקע פריטי הפסלים תסכימו איתי, שמה שהשאיר אחריו אלק שפירא זו אומנות מיוחדת ומופלאה.